נגיד משהו, עד שחזרתי לאולפן הפתוח, את לא יודעת מדבר. תראה, זה לא... הנה עוד פעם. תראה, זה לא הסיפור המרכזי. אתם מבינים? בוא מתפרעים. שני עורכי דין וזהו, ואתה יכול לקפוץ. והוא רוצה לדבר. כן, בוא נלך לבגץ, נראה לי מעניין מי שופטי בגץ יקשיבו יותר לך, לך או לי. יקשיבו, יקשיבו. לאף אחד מאיתנו לא. יקשיבו, לא יודע מה החליט לעשות, יקשיבו. הם לא בטוח שיקשיבו. אבל מה שרציתי להגיד, שפניתי לפני שבוע וקצת, שבוע וחצי, נשאר לאלקין, אמרתי לו, בוא נתראיין, בוא זה. הוא ענה לי עכשיו, לא, אני בחופשה עכשיו, עוד מעט. איפה הייתי? לא ירד לי הסימון, יאללה, איזה טמבל הייתי. אבל בוא נגיד דבר אחד, באמת לזכותו של אלקין. בוא, חג'בי הזכיר כאן קדימה. אני ראיתי את אלקין, גם נפגשתי איתו לא מעט פעמים, יצא לי גם להיות עוזר פרלמנטרי של בן ארי, והוא היה חבר כנסת, וגם ראיתי אותו בכל מיני אולפנים. הבן אדם, אי אפשר לקחת ממנו דבר אחד, הוא כן אידיאליסט. הוא כן מאמין שצריך לתקן ולשנות מערכת המשפט. הוא לא איש שמאל, הוא לא, אי אפשר לבוא היום ולהגיד, הבן אדם הזה ייקח... היום הוא אמר אחרת על מערכת המשפט. עזוב, איש שמאל, אף אחד לא טוען, לא איש ימין. הוא אמר היום שזה מצרכים של ביבי. הוא אמר היום, הוא נגד חוק צרפתי, הוא אמר היום שהוא נגד כל ההתנהלות מול מערכת המשפט. הוא אמר היום מה שגדעון סער אמר לו להגיד היום. לא אהבתי את האמירה על החוק הצרפתי, אבל אני כן, בסופו של דבר, חושב שהבן אדם הוא אידיאליסט. הוא לא מונע מאיזשהו... אבל רגע, בא לי לשתות את הקפה הטעים שעשו לבור חם. אז בוא נראה רגע מה אלקין גיד, אני לא משנה, אמר היום, ואין לי בינתיים שתי קפה, בוא נראה. לצערי, בשנתיים האחרונות ובמיוחד בתקופה האחרונה, אני מרגיש יותר ויותר שהשיקולים האישיים והגחמות של סביבתו הקרובה תופסים מקום מרכזי יותר ויותר בתהליך קבלת החלטות, שמשמעותן היא קריטית עבור מדינת ישראל ואזרחיה. כמי שצופה בתהליך המסלול, ואף גובר עליו יותר ויותר. אדוני ראש הממשלה, אני מכיר אותך היטב, ואני יודע שאתה צופה בנו כעת. אתה יודע היטב את האמת הפשוטה. אתה לקחת שוב משיקולים אישיים את כל המדינה, בפעם הרביעית לבחירות, מיותרות תוך שנתיים. אלקין, אלקין, לקחת את כל המדינה, אבל כל המדינה מצביעה לו. מה זה? הוא לקח. הוא לא לקח. יש קלפי. מה הוא שם? הוא לא הרוב. מה אתה רוצה? כאילו, אני לא מבין, באמת לא מבין, צריך להבין את זה. אבל דבר אחד מעניין, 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 מעניין. תראו לי רגע ברקע, בלי עוד פעם, רק עוד פעם, תראו עוד פעם את אלקין, אני רוצה להראות לכם משהו. תסתכלו איתמר וחג'בי. תראו איזה חתיך הוא נהיה. שימו לב. הרזה. זאת אומרת שהוא מתכנן את זה כבר חודשיים, שלושה. הוא לא היה ככה. אני לא צודק? הקונספירציות. מה הקונספירציות? זה לא היה חתיך. בועז. הרזה, פנים רזו. בועז, בועז. הבן אדם מתכנן. בועז, בועז. לתמונת פוטו. אלי, לצנן כאן את האווירה. נתניהו, יש לו בעיות, הוא לא מושלם. אני יודע, אין ספק לחלוטין. דברים נפלאים. אני גם, יש לי הערכה אליו, למרות שיש לי לצד הערכה גם ביקורת. אבל ההתנהלות הזאת, שהוא לא הצליח לשמור את אלקין, היא התנהלות בעייתית. בוא נגיד את האמת. אבל אלקין... אלקין היה מקור קרוב אליו. הממשלה נתניהו לקח את מדינת ישראל לבחירות משיקולים אישיים. נניח שהשיקול של שינויים במערכת המשפט הוא שיקול אישי. נניח, אוקיי? האם זה לא שיקול שאלקין תומך בו בכללותו? שיקול לתקן את מערכת המשפט? שיקול לתקן את העוולות שמערכת המשפט יוצרת? שיקול להפחית את הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה? שיקול להתשיב?
אמר על ראש הממשלה נתניהו שהוא ביטל מהותית את הפריימריז, מכיוון שהוא מינה אנשים שסיימו בפריימריז במקום נמוך יותר, מינה אותם לתפקידים הרבה יותר גבוהים. זה מעיד על המניע האישי של אלקין פה, שהוא פגוע, וצריך להבין את זה ולהבהיר את זה. אתה אומר כל הזמן לקח, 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 מי שלקח, מי שהביא אותנו למצב הנוכחי הזה, בחירות רביעיות, בתוך תקופה קצרה, זה אדון ליברמן. הבן אדם שהיום לא רלוונטי, הוא זה שהפך את כל המדינה. צריך להגיד את הדברים. צריך להגיד, רגע, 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 אני רק רוצה להתקן שלפני שעה קלה, בנט הלך לכותל, להזכיר. לפני שעה קלה הוא הלך לכותל, אחרי שהוא הכריז, ככה ההודעה שמוציאו, אחרי שהוא הכריז שהוא מתמודד לראשות הממשלה. אני רק מקווה בשבילך, אדון בנט, שלא הלכת בטעות לרחבה של הרפורמים שהקמת, כי שם התפילה כנראה לא מתקבלת. לא כנראה, היא לא מתקבלת. אז אני מקווה שלא עשית טעות והלכת לשם במקרה. אתה יודע, יש רחבה של העם היהודי, וללכת שם על הדבר הזה שבנית, ויש בו רק צרצרים, כי אף אחד לא בא לשם. אתה בנית, כן? אל תתבלבל. אבל אני בטוח שלא התבלבלת, כי אתה יודע איפה נמצא הלב היהודי, איפה הכל נמצא, בנט? לא התבלבל. אגב, ראיתי היום את בנט בערוץ 12, כמה עוד דקות. עוד פעם אתה מזכיר לי 12, אתה עושה פה פאולים. אתה, תשמע, אני צריך להגיד... אתה לא תראה טוב בסוף בעיניים, צריך להחליף משקפיים שאתה רואה את הדברים האלה. תשמע אותי עד הסוף כדי להסכים איתי. הם מנפחים אותו, הם מנפחים אותו, הם מנפחים אותו והם מנפחים את כל מי שהם חושבים שהוא יוכל להפיל את נתניהו. אתה יודע מה קורה משהו שמנפחים אותו בלי סוף? שינפחו אותו, ניפחו אותו ל-23. תנו לו איזה 10 דקות, נאום, תשמעו, נאום משעמם. מה זה משעמם? נאום משעמם. ומי הבא בתור? מי הבא בתור בליכוד? אין לי מושג, זה... תראה... אני לא רוצה להגיד שמות, כי ישר אני אקבל פה, מה אתה אומר עליי, מה אתה עליי? אז אומרים דיכטר, אומרים קסיימץ, אבל... בטוח יהיו. יולי אדלשטיין, אבל כנראה שלא, כנראה שכן, לא יודע. מה שבטוח יהיו לפחות עוד שניים. אני מאמר, לפחות... בוא נגיד שגדעון סער לא היה הולך למהלך הזה בלי שהוא הבטיח את עצמו עם עוד כמה. אבל תגיד לי, אבל אני שואל שאלה, אני הייתי באמת מחזיק מאלקין, מה זה מחזיק? במובן הזה שרואה איזושהי מידה של הגינות מאלקין, מאסקל ומיכל שיר, שהיו עושות את זה לפני שהם יודעים שיוצאים לבחירות. למה הם המתינו רק לאחרי? בוא, אם באמת יש לכם מידת הגינות, אם באמת אתם סבורים... שהדרך של נתניהו היא דרך לא נכונה. מה? אם לא היינו יוצאים לבחירות, היית נשאר להיות שר המים? אבל חג'בי... אז זה שר התשקורת. חג'בי... עכשיו הוא נהיה שר הסודה, הסוגזים. ככה זה הפוליטיקה, לצערי. אבל זה הפוליטיקה. אבל הם מדברים על הגינות. איתמר, הם מדברים על הגינות. הם אומרים שנתניהו הכל משיקולים אישיים. אני אומר לך את זה בכאב כל כך גדול. תמשיכו, תמשיכו. חלקם הגדול לא מעניין אותם, ואלה שכן מעניין אותם גם, הכיסא יותר חשוב מה הכל. אתה יודע, אני תמיד מספר את זה שכשבאו אליי ואמרו לי, תשמע, כך שגרירות, כך זה, כך הוא העיקר. אמרתי, אני רוצה אידיאולוגיה. הסתכלו עליי כאילו נפלתי מהירח. ותדע לך... אבל תקח שגרירות דובאי. לא, לא, לא. מה רע? שגריר בחברון. שגריר בחברון. כבר שגריר בחברון. דובאי, דובאי. שגריר בחברת שגריר. אבל תדע לך שזה... כך נראית הפוליטיקה. אתה יודע, שאם רוצה להיות בדובאי, בג"ץ לא ייתן לו. למה בג"ץ? ויגיד לו, אתה נגד ערבים, אתה לא... אדוני, 9 שופטים הכשיר, אמרו... הופה, הופה, ראית הופה, ראית? כשר. עושה את התנועה. תנו לי ללכת לדובאי. אבל לא גלעד. לקנות את בית"ר ירושלים. לא כשר למהדרין, כשר. כשר. היית קונה את בית"ר ירושלים? כן, למה לא? אם היה לי כסף. בוא נקנה ביחד. הולכים? כן. ארגן משקיע, אני בא. לא נעים לי להגיד לחוגג, נדמה לי שיש לנו יותר כסף מהמיליונר מדובאי. הם שחקו אצלי רק בשלישית ובשעה מוקדמת, שלא ידפקו את הפחירה. נראה לי שם יש איזשהו סיבוב. יש ממש איזה סיבוב. טוב, עוד מעט נהיה עם גם הדברים של נפתלי בנט, שהלך לכותל אחרי שהוא הכריז שהוא רץ לראשות ממשלה. לא יודע איך הם עם 10, 8, 12, 14 מנדטים אפשר להיות ראש ממשלה בישראל? לא יודע. אבל הוא הכריז. אז מי אני? מי אני? קטונתי. תראה, בועז, הוא רוצה להיות מה שנקרא הציר. הוא יכול עם 9 או 8 מנדטים לסחוט כדי לקבל אפילו, לא יודע מה, שנה של ראשות ממשלה. חג'בי. אני מקווה שלא. חג'בי, הוא לא רצה להיות הציר. החלום שלו היה באמת להיות ראש ממשלה. ברור, אין ספק. הוא ראה וניפחו. עוד מעט נדון על בנט. עוד מעט נדון על בנט. בינתיים אנחנו נדבר על חברון בהפסקה, לא על דובאי, יותר חשוב חברון. הפסקה קלה. מיד אנחנו חוזרים. ומי
בתור. אמרו לי שאני שר גרוע. לא עכשיו, אני יודע את זה שנים, אז עדיף לו שאני לא אשיר. לא? מודעות עצמית זה דבר חשוב בו. כן, כן. מאוד חשוב. עכשיו, השאלה שכולם שואלים, אם האם בנט, בסופו של ההליך, יהיה עם נתניהו. עכשיו, בנט הוא בינתיים לא כמו גדעון סער, הוא לא אמר אני לא עם נתניהו. עכשיו, בוא תשמע את התיאוריה שלי, תגיד מה אתה אומר. אני לא חושב שזה כזה מחשבה פשוטה וכלילה. הרי בנט רוצה לרשת את נתניהו ביום מן הימים. עכשיו, הוא יודע שעכשיו זה לא, אבל צריכים להצעיר בשביל להתחיל להראות כוונות ולהתכוונן לשם. אבל הוא רוצה ביום שאחרי, שנתניהו יסיים את תפקידו מתישהו, הוא יהיה הבא בתור, לא מישהו מהליכוד. זה מה שבנט רוצה. וזה מה שהוא רואה לנגד עיניו. עכשיו, מה אני חושב? אני אומר, בוא נגיד, בנט מקבל 10 מנדטים, 15, לא משנה כמה. מקבל מנדטים כמה שהוא מקבל, אני חותם, מוכן לחתום לכולם, שהאיש הזה יושב עם נתניהו, אם יש לו אופציה, גדעון סער, להקים ממשלה, או נתניהו להקים ממשלה, אפילו ממשלת ימין, כן? מה שלא הגיוני בצד השני, אבל נגיד, אפילו הוא הולך עם נתניהו, ואני אסביר לכם למה. כי אם הוא רוצה לרשת את נתניהו, הוא לא ייתן לאף אחד להתחזק. לקבל ניסיון בתור ראש ממשלה. לא לסער ולא לבטיח. הוא יעדיף שנתניהו ימשיך, כולם מכירים, ואני אחריו. וזה בנט. ולא יעזור שום דבר לכל מי שיחשוב משהו אחר. מה אתה אומר? תן לי להציג לך. אתה מחייך פשוט, אז אני... לא, אני חייך, אני הולך להיות האיפה המסתברה שלך. למרות שיש לי הרבה גון במה שאתה אומר, ודיברנו על זה בחוץ, תיאוריה מאוד מעניינת, אבל תן לי להציג לך גם את הצד השני. בנט רוצה להיות ראש ממשלה, והוא יודע שכל עוד נתניהו באזור, הוא לא יוכל להיות ראש ממשלה. עכשיו, בנט יעדיף לעשות ברית עם לפיד ועם שר, רוטציה, כל אחד שליש, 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 בראשות ממשלה, כדי לסלק את נתניהו מהזירה, ואחרי זה הוא יסתכל, יגיד, השטח כולו שלו. לא משנה שבעולם המציאות, לא יודע כמה הוא יביא, להערכתי, הוא באמת חוזר לממנים. אם שר מבטיח לו, אם שר מבטיח... אתה יודע מה, בוא נדבר לפי הסקרים, למרות שאנחנו מאמינים בסקרים, עומד אנחנו נראה גם את הסקר של 20. אני לא מאמין בשום סקר, כן? אבל בוא נגיד, בוא נזרום עם זה, כי לפחות לפי זה הפוליטיקאים מדברים, נכון? אז לפי הסקרים, שר חזק מבנט. נכון. לפי הסקרים, אם הוא ירצה ללכת בנט עם צער, השר ראש ממשלה הראשון, נכון? מי מבטיח לו ששר לא יעשה לו? הרי שר מכיר את הפוליטיקה יותר טוב מכולם, הוא גם פוליטיקאי. לא יעשה לו תרגיל נתניהו גנץ, הוא יודע את זה. בועז, הם רוצים לזרוק את נתניהו ולהעיף את נתניהו. ואגב, לכן אני, כשישבתי כאן באולפן, שוב, אני, תפקיד שלי, זה לא פרשן פוליטי, אבל כל החודשים האחרונים, אני מסכים איתך, אבל שבנט רוצה לזרוק את נתניהו, אבל בתנאי שהוא יהיה אחרי נתניהו. אני חושב שהתזה שלך היא תזה מדויקת, אבל היא צריכה לבוא בעוד שני נתונים. הנתון הראשון הוא ש... אתה לא יכול לפרגן פעם על 100, לא צריכה לבוא עם זה, צריכה עם זה. אני אף פעם לא יכול להגיד 100%. הנתון הראשון שבנט צריך לסיים פחות מדו ספרתי, זה אומר 9 מנדטים, והנתון השני זה שגנץ עובר את אחוז החסימה ב5-6 מנדטים. ואז במצב הזה בנט יהפוך להיות שר ביטחון אצל ראש הממשלה נתניהו, יהיה אפשר להקים ממשלה שמעל 61, ואני מזכיר לך שגנץ עם 5-6 מנדטים, אני מדבר על מפלגת גנץ, לא מפלגת כחול לבן. כל אבי ניסנקון, כל האנטי נתניהו, ישבו עם נתניהו, וככה בנט יבין שאם הוא נכנס, הוא א', מגיע, הוא יוכל להיכנס אחרי מה שנקרא פוסט נתניהו, הוא יוכל להיכנס לליכוד, לגדעון סער לא יהיה שום יתרון עליו, מכיוון שגדעון סער גם יגיע מבחוץ, הוא ירצה לחזור, וככה הוא יוכל לרשת את... גנץ, החליפי, מסכן, נשאר לו להיות 3 חודשים חליפי. מה יהיה אחר כך? אתה יודע... פנצ'ר, מה הוא יהיה? לא, לא, לא. עמית סגל רשם ציוץ יפה, 2057, שאלת ריבי. זה 12, אתה עמית, חלס, ערוץ 20, חלס, מה בתוכנית שלי? לא מעניינים. כראש ממשלה ואף פעם לא כיהן, לא כיהן. יאללה, טוב, תתשלם על זה אחר כך. חברים, דיברנו רגע על הסקר לפני שנראה את בנט עוד מעט, וזה, אתם יכולים להקפיץ לי רגע את הסקר של 20? הנה. הסקר של... רגע, אני אדבר למסך, אני פשוט לא רואה מרחוק, אז אני אקרא מהדף. יש לי את זה גם בדף. טוב, תראה, איתה מרות שנייה דוחף את הראש בתוך המסך, אבל שאתם לא רואים את זה. אבל ככה, אם הבחירות היו נערכות, לאיזו מפלגה הייתם מצביעים? הליכוד 28 מנדטים, תקווה חדשה בראשות גדעון סער, מיכל צ'יר, שאשא ביטון, כל אלה, 17, ימינה 14, יש עתיד, 12 מנדטים, הרשימה המשותפת 11, יהדות התורה 8, ש"ס 7. קצת מוזר לי הש"ס הזה, זה קצת נראה לי פחות מדי, ונראה לי
טוב, כחול לבן 6, ישראל ביתנו 6, מרד 6, רשימה בראשות רון חולדאי, אוהב חבד, 5. לא עברו את אחוז החסימה, איתמר בן גביר. איך יכול להיות? העבודה, גשר, הבית, אתה במקום טוב. אולי תעשו חבירה, עבודה, גשר, הבית היהודי, עוצמה ביחד. אני מאמר שיש לי יותר מעבודה. אבל בועז... עבודה, עבודה בעיניים, אלא אם כלום. בועז, לפי זה, יש ממשלת שמאל. שמאל מרכז. אני לא חושב. איך? שמאל מרכז. אני חושב שלפי זה, לפי זה, זה בדיוק התזה. אם אנחנו, אם אתה מעלה... זה, בנט הולך עם ביבי. בדיוק. אם אתה מעלה לשס, לשבעה, אני, שס, החרדים הם תמיד 15-16. אם אתה מעלה את זה לשס, במצב כזה, בנט הולך עם נתניהו, ולא הולך עם שר. ברור, הוא לא ימליך מישהו אחר. אם הוא ילך עם שר, ואז... לא רוצה להרוס לכם. לא, אבל בנט... ואגב, אני אומר ממשלת שמאל, זה לא שאני חושב שהממשלה הזאת ממשלת ימין, וגם ביבי לצערי לא ייצג את מה שצריך להיות ימין. אתה רק אומר לו ימין, הוא נדלק. לא, כי זהו לא ימין. צריך להיות, אתה יודע, ימין גם במעשים. וואלה, גם באת בזמן היום, עכשיו נזכרתי. ימין גם במעשים, תודה רבה. אוהב אותך. אבל אני אומר, צר לי להיות הנביא שרואה שחורות, יש כאן ממשלת שמאל, שר, כך שר, כן? ימינה, אני אומר לך ימינה, לפיד, הרשימה המשותפת יתמכו מבחוץ, מרץ, גנץ, ליברמן, יש לך ממשלת שמאל, חולדאי? זה ש... איתמר, תחשוב שאתה נכנס בנעליים של בנט עכשיו, זה שהם יכולים להקים ממשלת שמאל מרכז, כן. השאלה מה עדיף לבנט, זה שתי שאלות שונות לחלוטין. שכחתם את 2013? מה עדיף לבנט? שכחתם שהוא הלך עם יאיר לפיד? אין בעיה. שכחתם? אני לא אומר, סמוטריץ' לא ילך שם, סמוטריץ' לא יהיה שם, בואו, אתה יודע. יש שם חבר'ה מימינה, שאני יודע שהם אידיאליסטים, בשום מחיר, בשום פנים, מאופן אחד מהם זה בצל סמוטריץ'. אבל בנט יש לו בעיה ללכת עם לפיד? כבר היה איתו. אבל בנט יש לו בעיה שמישהו בסופו של יום, במשלת מרכז ימין, יהיה לו איזשהו יתרון עליו לרשת זה נתניהו. בדיוק. בנט לא יוותר על האופציה הזאת שאחרי נתניהו יהיה מישהו אני אחר. חותם, אגב, הוא לא אני ייתן חותם, לזה יד. אגב, אני חותם מוקלטת. עכשיו על הסקר, אני חותם על הסקר הזה, הלוואי שהבחירות יסתם. אני הלוואי שהבחירות יסתם ככה. בחתום. הלוואי. אתה לא צריך הלוואי שיחתם. חתימה שלך אמרו לי שווה הרבה כסף. אני חושב שחייב להיות כאן איזשהו מפץ, מהצד הימני, חייבת להיות איזושהי התארגנות. אני לא יודע. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני עובד על זה. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני מקווה שזה יצליח. שנייה, משפט בועז, כי זה חשוב. אני מקווה שיהיה מפץ ימני. אלי אישה איתך ועוד כמה? כן, לא יודע שמות. אני כן יודע שאם יהיה מפץ... בואו, נקדש שאתם כבר מדברים. מישהו אמר לי היום. אני מדבר עם כל העולם. אני כן יודע... עזוב כל העולם. מהמפץ אמרו לי שאתם כבר מדברים. אני מאותו מפץ. אני מדבר עם כל העולם. אני כן אגיד לך דבר אחד. ינפץ. שאם יהיה מפץ ימני, זה יכול לגרור את הקולות שבנט יכול להעביר לי איזה מקום אתה נותן לי מפלגה שלך? אתה רוצה? בוא ראשון, קדימה. ראשון? ראשון. אני ראשון? שאלה, בועז גולה. אני ראשון, בלי כיפה. זה 8 מנדטים. מה זה 8? 10? 8 מנדטים. 40. זהו, אני הולך לכותל, אני ראש ממשלה, גמרנו. הולך לכותל, הולך לכותל. תשמעו, היה לנו עוד סקר, אבל לפני זה, לפני שתראו לי את ההתאמה לראשות ממשלה, אני רק רוצה להתרכז בנתון הזה של כל הסקרים גם יחד, גם שלנו בערוץ 20. שוב, אני לא מחסד את הסקרים, אבל כולם סביב 28 מנדטים לליכוד. זה הסקר שהיה גם לפני הבחירות השלישיות. כן, אבל... זאת אומרת, שעם כל הוואג'רס, נתניהו היחידי ששומר על כוחו. אתה באמת לא רואה את מה שאני אומר כאן, שיכולה לקום כאן ממשלת שמאל מרכז? לא. לא? לא. אתה... לא. חיים בסדר. תראה, מה זה יכול? חיים בסדר. מה זה יכול? חיים בסדר. שאלת, אני לא רואה, מה אתה רוצה? גם בפעם הקודמת היא יכולה הייתה לקום. נכון. לא כמה. אם בנט ייתן קולו, כן, לממשלה עם לפיד ואחרים, זאת תהיה הפעם האחרונה שהוא יקבל את אותו מספר מנדטים שהוא יקבל בבחירות הקרובות. אני מוקלט, נכון? עכשיו מקליטים אותנו? אז אני אומר, כל הזמן, אני תונאי. תקרא טוב מאוד, תקרא את השפתיים שלי, זה אפשרות סבירה לחלוטין. כל דבר זה אפשרות. בסדר. טוב, בואו נראה התאמה לראשות הממשלה. איי, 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 גם פה, 28 נתניהו, 15 שר, 14 לפיד. טוב, אתם רואים מה אני צריך להקריא לכם, אתם רואים יותר טוב ממני. מה אתם אומרים, חברים? מה אתם אומרים? תראה, אני רוצה להגיד משהו. מוצאי שבת, ראש הממשלה נתניהו התחסן. ואני, אתה יודע, עשיתי ככה בדיקה בערוצים זרים, לראות אם מתעדים את זה, אם מפרסמים את זה. תקשיב, CNN, הערוץ הצרפתי, מראים את ראש הממשלה נתניהו מתחסן. נראינו בסיפור המרכזי את העיתון השוויצרי, כותרת ראשית, מראים את ראש הממשלה. הראו את ג'ונסון,
ירו את מרקל, אתה מבין איזה סדר גודל מבחינה בינלאומית? שוב פעם, אני לא אומר שום מבחינה. ספר את זה לאלקין. אז אתה הולך להשוות אותו ליאיר לפיד, מנסים להשוות אותו ליאיר לפיד, בכל הכבוד גם לגדעון סער או לנפתלי בנט, זה רחוק. אתם לא מבינים שהסקרים חייבים להיות דומים אחד לשני? אחרת המכון לא שווה כלום. חבר'ה, נתניהו עשה הרבה טעויות, נתניהו לא מושלם, נתניהו בהרבה נושאים טעה ובגדול, אבל אני מסכים איתכם בדבר אחד, כשאתה מול לפיד, מול גנץ ומול כל החבר'ה האלה. זה גם מדהים בגינה. זה באמת לא אותו ליגה, ואין ספק בנושא הזה. אבל, ואני אומר את זה עוד פעם, אפשרות סבירה, הוא לא עשה... ריד מיינית. הוא לא יכעס עליי כל החיים שאני אומר את זה. מה אכפת לי? אתה יכול לראות סתם בסדרת הפור. אני אומר משהו אחר. היה צריך ליישם כאן אידיאולוגיה ימנית, לסגור את מחוז שי, לעשות רפורמה, את ימר שי, לעשות רפורמה... אדון איתמר בן גביר היקר. במערכת המשפט, שנייה. אדון איתמר בן גביר היקר. לעשות רפורמה במערכת המשפט, שנייה. לבנות אלפי יחידות דיור בחברון, ביצהר, בכל יהודה ושומרון, לתת עונש, חוק עונש מוות למחבלים. יש כל כך הרבה דברים שהוא לא עשה. אדון איתמר בן גביר היקר, אם הייתה אידיאולוגיה אמנית אמיתית, כפי שאתה מלין עליה, אני לא הייתי כאן. זה גם נכון. לא לשכוח. זה גם נכון. אין, לא קיימת. לא קיימת. זה אפשרות. כן. זה אפשרי. אבל מה שבטוח... זה אפשרי. מה שבטוח, שאנחנו רוצים להפסקה. חזרנו, ועכשיו, לא לחליפי, תראו איך הוא לא רלוונטי פתאום, יאללה, מדהים. כלום, אין, גנץ, כמה רעש, כלום. פלגת הקקטוסים נעלמה, העלים אותה נתניהו. בוא נראה מאמר מוקדם יותר, הערב, אדון, נפתלי, בנט. בואו נראה מה הוא אמר. הגיע הזמן לשינוי. נתניהו עטור זכויות, אבל ברגע האמת, בזמן שהיינו צריכים אותו יותר מכל, הוא פשוט לא היה. עלינו להודות לו על שנים של עשייה, אך צריך להתקדם הלאה. זה בטח לא הזמן לעוד מפלגות שקמו רק כדי להגיד מי לא, במקום להתוות דרך של מה כן, לאן אנחנו צריכים ללכת. ישראל חייבת מנהיגות חדשה. לכן, הערב, אני עומד פה בפניכם, אזרחי ישראל, ומודיע שאני מתמודד לתפקיד ראש ממשלת ישראל, כדי להביא סוף סוף את השינוי. שינוי, היה פעם אחד עם שינוי. היה, היו הייתה מפלגה. ערב לא פשוט היה לנפתלי בנט. אגב, הוא תכנן שזה מה שידברו עליו כל העולם. והוא עשה לו. זה, ובדיוק שר עשה לו מה שעשה לו, ונושא השיחה כמה שבתקשורת... אתה יודע איך אני יודע, סליחה שאני קוטע אותך, אתה יודע איך אני יודע שנתניהו לא מתרגש מכל מה שקורה? אם הוא היה רוצה, היה עושה עם יולי אדלשטיין מסיבת עיתונאים על המוטציה ועוד דופק את כולם. לא עשה, סילמן שלא מתרגש. כן, אבל אתה רואה את המלאכותי, גם קצת מלאכותי, נאום מאוד מאוד מלאכותי של נפתלי. אני לא, שלא תבינו לא נכון. יש לנפתלי את היתרונות שלו, ויש לו באמת איכויות שהן מאוד מאוד מיוחדות. אני לא יודע, הוא מדבר כל הזמן על שינויים גדולים שהוא עשה והוא יעשה, אני זוכר אותו שר ביטחון. וצריך לומר את האמת, הדברים לא השתנו, המשיכו להפציץ את הדרום, המשיכו לפגוע ביישובי הדרום, וצהל המשיך לראות בדיונות ובחולות. אז להגיד שהוא יעשה שינוי? תראה, איתמר, אני רוצה דווקא לגעת בנקודה אחרת. הוא במהלך ההודעה שלו, מסר שבמילים כאלו או אחרות... פשוט לא היה, נתניהו לא היה. לא, הוא מסר... שהוא בתקופה הזאת צריך לשים את האידיאולוגיה בצד. כן. זה מתחבר עם התזה שלך מלפני כמה דקות בנושא שהוא יהיה מוכן מכיוון, הוא יבוא ויכול לבוא ולהגיד, חבר'ה, אני הלכתי עם לפיד, עם מרכז... זה לא בגלל זה. שנייה. זה בשביל להביא קולות מהשמאל. שנייה, ברור. הוא יכול לבוא ולהגיד, הרי הוא יביא את הקולות מהשמאל הפעם, אבל אחר כך הוא יצטרך להסביר, אחרי עידן נתניהו, איך הוא הלך עם שמאל. אוקיי? אז הוא יגיד, זה העניין של קורונה הייתה, ואנחנו שמנו את הנקוד, שמנו את הזה. אבל בנט פה, בהודעה הזו, לא באמת, ואולי הוא גם לא מחשב את בדיוק מה שעשה לו שר, שתבין כבר עכשיו מה הולך להיות ביניהם, והוא צריך להבין את זה, הוא לא באמת מחשב מה היתרון ומה עדיף לו באמת,
אם להיכנס לממשלה של נתניהו, שאני חושב שזה יותר נכון בשבילו עתידית, מאשר לעשות את זה. כרגע נפתלי בנט חושב, ואגב נכון, מאיפה לקחת יותר קולות? פוליטית חושב. פוליטית, כי הוא לא יודע מה המספר הנתון שהוא יקבל. הרי רק שהוא יקבל את הנתון, הוא יבנה. כי אני מזכיר לכם שרק לפני כמה זה לא היה מזמן, לפני שנה, הוא לא עבר את אחוז החסימה. אז הם מאמינים. עדיף לו ובצדק, עדיף לו ובצדק. תמר, התל אביבי בבית הקפה לא יצביע לבנט. אין בית קפה, יש קורונה. יש לו סמוטריץ'. חבר'ה, בועז, הם מאמינים בזה. אני שמעתי גם אותו, גם את מתן כהנה, שאומר את הדברים האלה, אגב, להגינותם צריך לומר בכל, זה לא רק כדי להביא קולות. הם באמת היום סבורים שאין אידיאולוגיה. אגב, זו אמירה אומללה. זה תפיסה אומללה. מה זה אידיאולוגיה? זה כל התכלית לחיים שלנו. מה זה להגיד, אין אידיאולוגיה, לא מעניין אותי, שמאל, ימין, מה, אתה הולך לוותר על כל נכסי צאן ברזל שיש לך? אתה הולך לוותר על הערכים שלנו? אתה הולך לוותר על התפיסות המדיניות? אתה הולך לוותר על מלחמה או מאבק כדי לשנות, כדי לעשות רפורמה משפטית? האמירה היא אמירה אומללה. בועז, חוששני שהם מאמינים בזה, זה לא רק מן השפה אל החוץ כדי להביא קולות. זה התפיסה, נפתלי הוא איש מבריק, הוא פוליטיקאי מאוד מאוד חכם. גם בן אדם טוב. הוא אדם טוב, אבל אידיאולוגית יש לו בעיה. הוא לא, הוא באמת, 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 האידיאולוגיה זה לא התכלית והתפיסה, וכשזה קורה, המרחק מלהגיע לממשלה עם יאיר לפיד... אבל תסכימו איתי אבל שניכם, שנפתלי בנט נמצא בצומת דרכים פוליטית. הוא נמצא עכשיו בנקודה שאולי אין חזור ממנה, ואני לא מגזים. עכשיו זו ההזדמנות שלו לחזור למספרים אולי שהוא התחיל עם הבית היהודי, כן. אולי יותר, אולי פחות. הוא היה אז בטופ שלו, כן? ולא הצליח לעשות עם זה הרבה. לא פעל אז לציבור הדתי וכל מיני דברים כאלה, והם ירדו, ירדו לכמה? לשמונה אני חושב. שעה כן. או שמונה. לשמונה אני חושב, שמונה. כן. הולך תזכור, 30 שנה. שנה, ואחרי זה שבעה, ואחרי זה שישה. כן, ואחר כך לא עברו את אחוז החסימה, ואז זה. נכון, נכון, ושמונה לא עברו את אחוז החסימה, אז שבעה ושבעה. אם הוא לא יוצא להרפתקה הזו, אנחנו היינו ממזמן, אם הוא לא יוצא להרפתקה במועד א', כן, אנחנו היינו ממזמן כבר בממשלה מושל. אני שורף קולות, שורף קולות, הרי הוא שרף הכי הרבה קולות. אין, אם ואם ואם ואם, שקול מלמעלה, וזה מה שקורה. והאם היחידי זה ליברמן, חבר'ה. טוב, בוא נזכור. ליברמן הוא זה שדפק את מדינת ישראל כולה. צריך לשים את הדברים על השולחן. איך אתה מסביר? הוא זה שבכה, ליברמן הוא זה שבכה, הכסף לחרדים, הכסף לחרדים, הבחירות שהוא כופה עלינו פעם רביעית. הבן אדם הזה עולה פי 100 ממה שנותנים לחרדים. וזה ליברמן. כולם שוכחים. זה ליברמן, פורר, כל החבורה הזאת, ההזויה הזאת. כי הם היו צריכים לעזוב אותו, הם הרי בהתחלה דיברו על זה כמה חבר'ה שם לעזוב, וללכת עם הליכוד. כל החבורה הזו הזאת שישראל ביתנו, איש דופקת את ישראל. עשו אותה החוצה מביתנו. זה ליברמן. אגב, הכי מקומם שם ומגעיל זה אבידר, אדם גס רוח. איך אדם, סזור? אדם גס. בן אדם שאומר בשידור חי, אומר, אנחנו נלווה את נתניהו בתופים ומחולות לבית המשפט. אתה מבין כאילו איזה רמה, איזה תת רמה, זה מה שנקרא... כן, אבל נתת לו עכשיו יותר רייטינג מאשר הוא באמת... אבל נתנו לו רייטינג שמסביר מי הבן אדם. ליברמן לא יודע מה לעשות עם עצמו, הוא חושב עכשיו מה אני אשים בשלטים. היה בהתחלה רק, איך זה נקרא? הנאמנות. הנאמנות. אחר כך גיוס. אחר כך, מה זה היה? הוא ימצא את המיליטר. הוא כבר הגיע לקוטב הרי, עם הדובים. לאיפה הוא יגיע עכשיו? עכשיו משהו מהחלל, ליברמן, תחפש בחלל במאדים. אולי יגייסו אותך לנאסה. מי יודע כבר? לא יאמן, זה פוליטיקאי, אתה יודע מה, מתחת לכל ביקורת. באמת, אתה יודע, לפעמים יש דברים שאתה יכול... אפילו, אתה יודע, אתה יכול להבין מישהו שהוא נגד, שהוא... בסדר, הוא לא נגד. הוא לא נגד. הוא הכל בעד לדפוק את נתניהו. זה לא מעניין. בעד נגד נתניהו. לא, לא, לא. בעד נגד נתניהו. כן, אבל לא מהרמה של הנגד, לא אידיאולוגיה, לא זה, כלום. כל אישי. כל אישי מגעיל, זה לא פוליטיקה. לזכותו יאמר דבר אחד, אבל הקמפיינים שלו, קמפיינים מעולים, ואגב, ממה שאני הבנתי, הוא עצמו מעורב בהם, כותב אותם, יושב, עושה כל מיני דברים, הוא יודע איך להביא קולות, הוא יודע איך להביא קולות. ככל שהזמן עובר הוא יחלש, כי הבייס שלו הוא בייס מבוגר. אתה היית מוכן להתחבר לימינה היום? לימינה.
לא, לא חושב, לבנט, לנפתלי בנט. כן, אם הוא קורא לך. אם הוא מבטיח שהוא לא הולך עם יאיר לפיד. פעמיים הבטיחו לך עגבניות, מה קיבלת? איך שהוא לא יעזוב עליי. היית רפי פרץ זרק אותך ועכשיו הוא לך הביתה. עם רפי פרץ אני ממש לא... רפי פרץ בשום פנים ואופן לא. בשום פנים ואופן, אני יכול לסמוך עליו? אני יכול לסמוך עליו? על בנט אתה יכול לסמוך? על מי? על בנט אתה יכול? אתה יודע מה? על סמוטריץ' אתה יכול לסמוך? כן. על הילד שקד? איתמר. לא, לא, רגע, מה אתה עומס באמצע? על הילד שקד אתה סומך? כן, חג'בי, מה רצית להגיד? אבל אני שואל שאלות, אתה תשתוק רגע. על הילד שקד אתה סומך? שאלת, אמרתי לך על סמוטריץ' שאני סומך. ועל הילד לא. הילד שקד, הרגע הודיע איתמר בן גביר שהוא לא סומך עלייך. נא, תסמסי. איתמר, אני מזכיר לך שאיינשטיין אמר, מי שחוזר על אותה פעולה ומצפה לתוצאה שונה, אתה יודע מה. בחלק, שאלו אותי היום, הרב רפי פרץ, הוא אדם, אגב, הוא לא אדם רע, שלא תבינו נכון, אתה יושב איתו, מדבר איתו, באמת, עושה לך רושם של בן אדם, אבל הוא לא מתאים, ומבחינתי, זה שהוא חוזר מלשכת ראש הממשלה, יודע שהוא לא הולך איתי, יודע שהוא הולך להכניס לי סכין בגב, ומסתכל עליי בעיניים, אומר לי, ודאי שאני אלך איתך, מילה זו מילה, לא ראוי, לא ראוי. מה פתאום, איך אפשר ללכת עם אחד כזה? אתם לא רוצים להמשיך לדבר? לא, עוד מעט סגר, עוד מעט סגר. על מה? סגר, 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 מוטציות, בלגן. חשבי, יש משפטים בסגר, הולכים לבתי משפט בסגר. סגר לאורחי הדין זה חופש. זה סגר, אבל חופש. תגידו לי רגע, לפני הסגר, אם אנחנו נדבר על זה ונספיק, מה אתם אומרים על הסיפור המטורף הזה של הנער, 16 וחצי? אתם יודעים, לא נתפס, סתם. סתם לקחת חיים. קודם כל, איפה זה? כלום. שלחו לי עכשיו משהו שאהובתו, מי שהייתי אומר, הם היו היום צריכים להתארס. היום היו צריכים להתארס, קוראים לה שלבת, ילדה מתוקה. אני לא מוצא את זה, אבל באמת, אתה מכיר, מי שמכיר את שלבת, יכול גם להכיר אותו, זה ילדים, בועז, שהמהות שלהם זה ארץ ישראל. אהבת ארץ ישראל. המהות שלהם זה אהבת ארץ ישראל, זה ילדים כל כך ערכיים. לילדים, אתה יודע, בדור שכולם צמודים למסכים ולפלאפונים. נכון, עלו לא מזמן, סליחה שאני קוטע אותך, אבל אני נזכר בזה. ולא פרסמתי את זה, אבל עלו שם ליד יצהר, נכון? לא ליד יצהר, איפה זה? הגבעת משהו שעלו בימים האחרונים בחברון או משהו? יש כמה גבעות שעלו... לא, עכשיו, לפני כמה ימים. נו, ליישב את הגבעה? כן, נו, ליישב את הגבעה, כמה משפחות, ברח לי השם, מרוב שיש יישובים, אז... ברוך השם. אבל אחד שם ככה... אני ראיתי בסרטון וידאו, הוא לוקח את ה... רגב אדמה כזה, הוא לוקח קצת מהאדמה, ומסתכל עליה... מעלות חלחול. מעלות חלחול, מעלות חלחול, נכון. כן. חברון, צדקתי, גזרת חברון. מסתכל עליה ועושה ככה, ואתה רואה איך זה אמיתי. איך זה אמיתי. וזה כמו עולים באמת שבאים לארץ ומנשקים את האדמה כאן. ואז קם לך מחלק, שכשאנחנו בבתי משפט שואלים שם את השוטרים, אני זוכר, שאלתי את אחד מהם... חמש שניות לסיום, כן? תגידו, מה התפקיד שלכם? אנחנו רק נגד יהודים, רק נגד יהודים. קם לך מחלק שרודף ושפועל ושמצר לנוער הזה, וסליחה שאני אומר את זה, אבל מישהו כאן היה צריך להפוך את השולחן ולהגיד לסגור את ימר חיים. איתמר בן גביר, תודה רבה לך. איזה שחקן. והנה עוד שחקן. חג'בי, תודה רבה גם לך. תודה. אביחי חג'בי, תודה רבה גם לכם. אוהב אתכם. תמשיכו לצפות. גם מחר נהיה כאן עם האולפן הפתוח, ומחר לא נגלה לכם מי יהיה כאן, אבל הולך להיות אש. תתכוננו. הלאה טוב.